חב"ד אצלי זה במשפחה. בננו אבנר טייל באוסטרליה, מדינה קטנה, רצופה בחב"ד, הוא היה שם. ניו זילנד, רצופה בחב"ד, הוא היה שם. יוון, רצופה בחב"ד, הוא היה שם. בכל מקום חב"ד, בכל העולם. בכל העולם היהודי ובכל העולם מביאים יהודים לאהבת ישראל. זה דבר נפלא. זה חזון נפלא שהתחיל לפני דורות ומוחזק כמורשת דורות באופן מופלא, מופלא. הנה, באולם הזה, והאור שקורן ממנו לכל העולם. ואני רוצה להצדיע לכם, תמשיכו במלאכת הקודש הזאת. אבל היום הזה, היום הזה לצערי מהול גם בעצב גדול. שרה ואני באנו הנה מהבית של משפחת קיי, משפחה חבדניקית שעלתה מדרום אפריקה ואיבדה את בנה היקר, אלם חמודות, אלי, השם ייקום דמו. הוא נלקח מאיתנו על ידי מרצח נתעב. אלי היה אוהב אדם, אוהב אדם, אוהב שירה, מוזיקה, אוהב אדם באשר הוא. הוא רצה, הוא רק רצה שלום עלי אדמות. ואני אומר, כשאומרים לי שלום עושים עם אויב, אני אומר שלום עושים עם אויב שרוצה לעשות שלום. שלום שלא רוצה, אויב שלא רוצה לעשות שלום, רוצה להחריט אותנו, את היד שלו צריך לגדוע. וכל מי שרוצה להחריט את עם ישראל צריך לגדוע את ידו, בין אם מדובר בסכינאי או בודד או במשטר הדמים באיראן. לא ניתן להם לממש את מזימתם, ולצורך זה צריך שני דברים. שני דברים. צריך, קודם כל צריך אמת ואמונה. צריך את הרוח כדי להחזיק גם בכוח. ומאין למדתי את זה? תגידו לי אתם, מאין למדתי את זה? מישהו כאן לא מכיר את הסיפור? יש כאן כמה צעירים שלא מכירים. אתם תשמעו את זה מהמבוגרים יותר. אבל הסיפור הוא פשוט. כשאני באתי לשרת כנציג ישראל באום, הלכתי לראות את הרבי מלובביץ', והוא אמר לי, אתה הולך לבית, אתם יודעים איך הוא קרא לאום? בית השקר הגדול, כך הוא אמר. בית השקר הנצחי. והוא אמר, תזכור שבעולם החשוך ביותר, אם תדליק נר אחד של אמת, הוא יפיץ אור יקרות שיראו אותו למרחקים. והוא צדק. ומאז אני, ואני בטוח גם אתם, מאירים אור יקרות של אמת של עם ישראל וארץ ישראל ותורת ישראל ומורשת ישראל. והאור נפוץ בין הגויים. קודם כל אמת, אבל גם אמונה. אמונה בזכותנו על ארצנו, על המולדת שלנו. זכותנו לחיות בה, להגן עליה, לבנות כאן את חיינו. זה מחייב אמת ואמונה, שני הדברים האלה. הרבי לא רצה שאני אעזוב את האום. אתם יודעים את זה? אני אומר לכם. הוא רצה שאני אשאר. הוא רצה שאמשיך להפיץ את האור של מדינת ישראל בין הגויים. ואמרתי לו, רבי, אני חוזר לארץ ישראל. והיו בינינו דברים. ובסוף הוא אמר לי, טוב, תלך ותיאבק עם 119. ואמרתי, מה? 119? אפילו אחד הוא לא משאיר לרפואה? אז אני אומר לכם, כאן אני חושב
אולי הוא קצת החמיר, כי כאן נמצאים לידי חלק מה-119, והם נפלאים, הם שותפים לדרך, הם שותפים למאבק, הם שותפים לאמת, הם שותפים לאמונה. ואינני אומר את זה, אינני אומר את זה מן השפה אל החוץ. הם מייצגים המוני בית ישראל, שיודעים שאנחנו נאבקים על הצדק ועל הזכות שלנו להמשיך להוביל את עתידו של עם ישראל בארצו, כי בלי עתיד לעם ישראל בארצו, אין עתיד לעם ישראל בכלל. ואת זה אנחנו יודעים, על זה אנחנו נאבקים. אנחנו עושים את זה בשליחות גדולה מאוד, בהשראת הרבי, בהשראת הדורות, שלשלת הדורות. ואני רוצה לחזק אתכם ולומר לכם, המשיכו גם אתם בשליחות הזאת, וביחד נעשה, וביחד נצליח. חג שמח, חב"ד, חג שמח לכולכם. תודה רבה לכם. תודה רבה גם לך. ותודה רבה לרבני בית חב"ד. תודה רבה. תודה לכולכם. תודה רבה.